אקיר לתרום רנושי ואנושי ואתה. הולכים פה על מהלך של להפוך את כל הארץ להביא ולחבר באופן ישיר אל הרב שאת המלך המשיח אלפי יהודים, חלקם בטח מאלה שהשתתפו בלשון עתיד בכינוס, לא היו אף פעם בכזה מעמד, ועל אחת כמה כמה כאשר הדברים מתחברים להקל את העם, האנשים, הנשים והטף, ומי שקצת יצא לו במשך השנה לעיין, ללמוד, לקרוא ולקבל קצת מהדברים של הרב שאת המלך המשיח בנושא, רואה את החשיבות המיוחדת שיש בכינוסי הקל, רואה שיש משהו מיוחד בכנסים האלה, בהתכנסויות האלה, כאשר מתכנסים יחד להיראה את השם אלוקים. אלוקיכם. והמהלך הזה של משיח בכיכר הוא מלכתחילה לא מהלך כל כך רגיל, לא מהלך כל כך טבעי, אמנם נעשה בעבר ברוך השם בשנת האקל, לפני שלוש פעמים אקל, בשנת תשנ"ה, אבל ברור שמאז הדברים הלכו והשתכללו, ודבר כידוע שדבר חי הוא דבר שכל הזמן גודל ומשתנה, וכך גם בעניין הזה של האקל, ובעניין הזה של החיבור של אנשים לענייני משיח וגאולה, והדברים שנאמרים, אז התקדמנו מאז ב-21 שנה. וההתקדמות הזאת צריכה לבוא לידי ביטוי גם אצלנו בראש, דבר ראשון, גם אצל המשתתפים, גם בכמות המשתתפים, וגם כמובן בעניינים שעליהם ואודותם מדובר בעזרת השם בכינוס. עכשיו, אחד מהשיחות שהרב אמר בשנת תשכ"ז, שהייתה שנת הקל, ביום שמחת תורה, בקשר העניין של הקל, שיחה ידועה ומפורסמת, שהרב מתמקד במשנה מפורסמת שאומרת שכל כהן שאינו תוקע ומריע בחצוצרה, דומה שאינו כהן. מה הנקודה? מה בעצם הסיטואציה? כאשר במוצאי החג הראשון רוצים במוצאי החג הראשון של סוכות בשנת הקל, במועד שנת השמיטה, ככתוב בתורה, מוצאי שנת שמיטה ביום מוצאי יום טוב ראשון של סוכות, הגיעו לירושלים מיליוני בני אדם, מיליוני יהודים, כדי להשתתף במעמד שכמו שהרבי מסביר שהוא בדוגמת נתינת התורה כפשוטו, מעמד הר סיני, מעמד נתינת עשרת הדיברות. וכל אותם מיליוני יהודים הגיעו בשביל המטרה הזאת, בשביל להתעורר במטרה הזאת. ואז במוצאי החג מסתובבים כל הכהנים בירושלים, וכל אחד יש לו בכיס או ביד, יש לו חצוצרה. למען מיועדת אותה חצוצרה? כאשר תוקעים בבית המקדש בחצוצרות הכסף, כאשר עושים את התקיעה המיוחדת הזאת שמעוררת את עם ישראל, עומד כל כהן איפה שנמצא בירושלים, שומע את התקיעה מבית המקדש, מוציא את החצוצרה ותוקע גם הוא תקיעות בחצוצרה שלו. וכך עומדים בירושלים מפוזרים מסביב בית המקדש, בתוך כל המיליוני יהודים האלו, עשרות אלפי כהנים, ותוקעים בחצוצרה. עד כדי כך שהמשנה אומרת שמי שאינו תוקע בחצוצרה, אז אנשים אומרים, נראה שהוא לא כהן. למה נראה שהוא לא כהן? כל הכהנים שאנחנו מכירים עומדים עכשיו תוקעים בחצוצרה, למה הוא לא תוקע בחצוצרה? יכול להיות שיש איתו איזושהי בעיה מסוימת, שבאמת הוא לא כהן. השואל הרב שלי, דמי לך המשיח, מה פירוש דומה שאינו כהן? בן אדם, הכהן הזה, עובד בבית המקדש במועד שלו, בזמן שלו, ידוע אצלנו, מוכר אצלנו ככהן רשמי, כבן אדם שמקריב קורבנות, כבן אדם שעולה לדוכן, בבית המקדש שעושה ברכת כהנים בשם המפורש, וכל הדברים שכתובים על הכהן. פעם אחת בן אדם, הכהן הזה, החליט שלא בא לו להיות כזה משוגע שעומד ברחוב ותוקע בחצוצרה, באותו לילה, הפכו אותו לדומה שאינו כהן, מה פירוש? תסתכל על כל מה שעושה כל הזמן. אלא מה נקודה דומה שאינו כהן? שאותו כהן, כל העבודה שלו במשך כל השנה מתבטאת בפנימה. מתבטאת בתוך הנש, בתוך בית המקדש, בתוך הבית כנסת שהוא מכיר.
ושם האמת הוא מוכן להיות כהן, שם אין לו בעיה כי זה בתוכנו, זה בתוך הכל העניין שלנו, אז יותר קל לו, צריך להקריב קורבן, צריך לנות לדוכן, הוא עושה זה בשמחה. אבל למדו הדת קיעת החצוצרות בחוץ, להקל את העם, אנשים, אנשים והטף, עד כדי כך שהתורה מציינת גם את גרך אשר בשעריך. ישנם אנשים שאינם נמצאים בבית המקדש, ישנם אנשים שאינם חלק מהעבודה בבית המקדש, הם לא יצא להם לראות הפנטקונים האלה גם כן. וכל האנשים הרחוקים האלה שמסתובבים בחוץ ברחובות, ברחובות, שם זה ברחובות ירושלים וגם היום זה ברחובות, כל האנשים האלה שמסתובבים ברחובות, אז הם מנותקים מכל ההוויה הזאת של הקרבת הקורבנות וכולי. מנותקים מכל החיבור לכהן, ולא יצא להם קשר עם הכהן. כל זמן שהכהן עסוק בתוך תוכו, בתוך הפנימיות, בתוך הנש, בתוך בית המקדש, אז בסדר, זה דרגה אחת. אבל מכיוון שהוא כהן, והתפקיד שלו זה לחבר את המשרד עם הקדוש ברוך הוא, הדבר צריך לבוא לידי ביטוי בלחבר את החוצה, בלחבר את האנשים ברחוב. וזה בא לידי ביטוי באותה תקיעת חצוצרות שהכהן תוקע ברחובות. בשביל להקיל את העם, שידעו שהגיע הזמן ללכת לשמוע את המלך קורא בבית המקדש את קריאת התורה המיוחדת של השנת הקל. זה השיחה, נקודת השיחה, זה שיחה ארוכה עם כמה וכמה נקודות, זה נקודת השיחה שהרב מזכיר ביום שמחת תורה תפשין חבזיים. כמעט לא צריך להסביר את הדברים בהקשר לינו, בכל זאת בשביל להוריד את הדברים בעניינים מעשיים, אז נסביר את הדברים. אנחנו נמצאים כבר לקראת סיום שנת הקל, במובן מסוים אחרי החצי של שנת הקל. אנחנו כבר רואים כבר ככה את החודשים האחרונים, אנחנו כבר בקיץ של הקל, כבר הילדים כבר יצאו לחופש הגדול, התיכוניסטים וכו'. ובמשך כל השנה כל אחד התעורר מעצמו, כמובן הקל הזה, ברוך השם, רואים התעוררות, רואים שאמת דברים נעשו, נעשו פעולות חשובות וגדולות ומיוחדות שבאמת, אי אפשר לזלזל בשום דבר. כל אחד עשה איזושהי פעולה, את המעמד שלו, כמובן שנכנע בזה גם כן עצם הנסיעה לרבי של המלך המשיח, שכל אחד בוודאי עשה, מי שמשום מה עוד לא יצא לו בוודאי יספיק לעשות את זה בעקל, עם המשפחה וכו'. אבל כל הדברים האלו עדיין לא מעידים שאנחנו שלוחים, עדיין לא מעידים שאנחנו קשורים לרבי של המלך המשיח, דומה שאינו כהן. כל זמן שאנחנו לא יצאנו לרחובות ותקענו בחצוצרות להקיל את העם, לכמו שהרב מציין שהעניין הוא להירא את השם אלוקיכם, להקיל את העם לימים השייכים ביותר לרב של המלך המשיח, לא פעלנו את העניין, דומה שאינו כהן. כי כל מה שאנחנו עסוקים בעוד כינוס לאנש, בעוד כינוס בבית הכנסת, בעוד כינוס סביבנו, אז אנחנו מרגישים טוב שהנה הצלחנו פעם אחת בבית חב"ד, הצלחנו פעם אחת עם הקהילה, ועשו עוד פעולה כזאת ועוד פעולה כזאת, וזה עדיין לא נעשה העניין. העניין יעשה ויפעל כאשר אנחנו נזכה סוף סוף להבין את היציאה לרחובות, את היציאה דווקא לחוצה שחוצה למטה ממנו, את היציאה למקום שמזוהה יותר מכל עם הרחוב, עם הסמל של העולם הזה, של ההתכנסויות של העולם הזה, ולהביא לשם, למקום הזה, את החיבור לרב של המלך המשיח. הזכירו שבכנס הקודם שהיה בכיכר רבין, ואז היה כיכר מחי ישראל, אז היה זמר מפורסם, זמר ישראלי שקוראים לו דני ליטני, זמר דווקא מזוהה מאוד עם השמאל ולא מה שנקרא איזה חיבור מיוחד לדת, ואותו זמר הוציא שיר כמה חודשים אחרי הכינוס שמתאר את מה שעבר עליו כאשר הוא עבר ברחוב בזמן הכינוס ונתקל באותם אנשים שמסבירים לו שכאן זה כנס של ימות המשיח. הוציא שיר שנקרא ימות המשיח, הוא מתאר שם ממש במילים שלו עד שהוא הולך ופוגש את האנשים ברחוב, מסבירו לו לכנס וכו'. פעולה של הכנס ברחובות תל אביב ובמקום שבמילא עוברים שם בכל שעה אלפי יהודים, זה פעולה אדירה. אבל הפעולה הזאת לא נמדדת בכמה אנשים יש בכינוס וכמה אנשים משתתפים בכינוס. זה גם מדד, זה מדד חשוב בשביל העיתונים, בשביל הפרשנויות אחרי, בשביל ההצלחה, בשביל הגאווה. הבדיקה האמיתית של הכינוס הזה הוא הבדיקה האישית. כמה אנשים אני מחבר לכנס הזה? על כמה אנשים אני השפעתי על הכנס הזה?
ובמאמר מוסגר כמובן, זה לא רק כמה אנשים הבאתי, אלא לכמה אנשים פרסמתי את הכינוס הזה. כמה אנשים יש להם במודעות את העניין הזה עכשיו, בזכות שהם ראו את המשיח בכיכר, בזכות שהם קיבלו את הכרטיס משיח בכיכר, בזכות שהם ראו את הפלייר בעוד איזה מקום, והתחברו לכל הנקודה הזאת של ההקל, התחברו לכל הנקודה של משיח, במגע עיניים, פעם אחת אפילו, וזה נכנס לו לראש. כמה אנשים חיברתי לעניין הזה, כמה אנשים הצלחתי לצאת מעצמי ולחבר לדבר הזה. המהלך של הארגון של הכינוס הזה הוא לא מהלך רגיל, וההשתגות הבלתי שכלית בכלל ללכת על כזה דבר, זה לא בכלים של אף אחד כמעט, ולא במעשים של אף אחד, וכל הציניקנים כבר עומדים כבר מסביב ומתחילים כבר לחשבן בדיוק מה, כמה ואיך וזה, ומי נותן ומה נותן ולמה עושים ונגד מי עושים. הנקודה העיקרית של הכינוס הזה זה כינוס שהרב יוזם. הרב שליט המלך המשיח החליט שאת האקל הזה הוא רוצה שיעשו ברחובה של עיר. ושזה הרב מבזבז את ההוצאות, המלך מבזבז את ההוצאות שלו. דברים בבונת הכינוס הזה, שלב אחרי שלב אחרי שלב, ומסדר את כל מה שצריך לסדר. חלק מהדברים עוד לא רואים בפועל איך שהם מסתדרים, וגם הם מסתדרים בפועל ממש תכף ומיד ממש. עכשיו הפעולה היא שלנו, מי שרוצה להיות שותף לפעולה שהרב עושה, לפעולה שקבלת פני משיח צדקנו, לפעולה הגדולה ביותר של ייחוד אלפי בני אדם סביב קבלת פני משיח צדקנו, עכשיו זה בעיניים של כל אחד. האם אני רוצה להיות שותף של הרבי או לא? הטפח על טפח הזה, אני לוקח אותו איתי לכל מקום ואני מחבר עוד ועוד ועוד ועוד. איך לעשות את זה? אז ברוך השם, חומרי הסברה יש פה בשפע, מודעות לא חסר, פליירים לא חסר, כרטיסי משיח בכיכר לא חסר, ואנחנו עדיין באמצע הקמפיין, ויש עוד הרבה דברים שהולכים ונעשים, כמו האוטובוסים שכבר פורסם על אותם, ועוד דברים שידובר עליהם בהמשך בעזרת השם. ואם חסר, אז יהיה עוד. כל אחד צריך לחשוב עכשיו בראש שלו, איפה אני מפרסם את הכינוס הזה כמה שיותר. אם חשבתי שאני מסוגל לחלק 1,000 פליירים, אני צריך להתחיל לחשוב על 10,000 פליירים. זה לא כינוס רגיל, זה אפילו לא כינוס גדול, זה אפילו לא כינוס ענק. זה משהו אחר, זה משהו אלוקי, להתחבר לאלוקות שבדבר. להתחבר לאל-טבעי שבדבר לגמרי. אם חשבתי שאני אצא מעצמי ובמקום להדביק בבית הכנסת, אני אעשה הדבקה בשכונה, לקחת 150 הודעות או 200 הודעות, לתת למדביק העירוני. חשבתי לעשות הדבקה עירונית, לעשות פעמיים בכל העיר הדבקה. לקחתי את הפלייר, אני דוחף אותו בעצמי לכמה עיתונים שאני בקשר איתם, מקומונים, שאני יכול להכניס שם את הפרסום הזה. לא לחכות שיגידו לי, לא לחכות שיסבירו לי, לא לחכות שיתנו לי, פשוט לתפוס יוזמה, וכל אחד שישתגע לדבר הזה, כמה שיותר. זה הנקודה העיקרית כרגע. אקיר לתרום רנושי ואנושי ואתה.